נדבר על הגל השני. אל תדברי בשמי. אני פה. תגידו, מה קורה? לא הבנתי, מה קורה? חברים, איך נכנסת לפה? נכנסתי דרך הגימנסיה. לא, זה לא מקובל. יאללה, צי, שקט, שקט, לוסי, די. אתה אל תגיד לי שקט, אף אחד לא ישתיק אותי. סבבה? זה באמת נכון, אבל אולי דלקת ריאות כן. אולי לחלקכם אני נראה מוכר. אני דומה למישהו, נכון? ראיתם אותי פעם, אה? אתה דומה לגל, נו, לגל הזהו. שלא, אני לא הגל הזה, אני הגל השני. ואני פה בשביל להיחשף לכמה שיותר אנשים. יש לי הרבה מה לתת לעולם, אתם עוד תשמעו ממני. יש בי יצר נקמנות, אל תשחקו אותה שאתם לא יודעים על מה, אה? תורידו את המסכות, יאללה, יותר מדי דלתות נטרקו לי בתקופה האחרונה. חיכיתי הרבה זמן, יותר מדי, אני כועס ואני תוקפני, כי זו הדרך שלי לשרוד. ככה זה שכל העולם נגדך. חרם זו מילה יפה לעומת מה שאני עובר. לא רק שלא מוכנים להיפגש איתי, משפילים אנשים שראו אותי, בודדים אותם מהחברה, שאני בחוץ, כולם בפנים, שאני בפנים, כולם בחוץ, אפילו סלקציה בסופר אני לא עובר, אפילו סבתא שלי לא מוכנה להיפגש איתי. אני יכולה להבין למה. בונה, לוסי, הייתי בטוח שגל כבר חיסל אותך כמו שהוא חיסל את הדמוקרטיה, אה? חשבתי שאתה גל. לא, לא אני, גל אחר. הלו, לא עשיתם תחקיר? איפה התחקירן? מה נסגר? חבר'ה, תעצרו את זה. תפסיק לצלם, אדוני. תפסיקו עם ה... תפסיקו לעבוד. כולם שיפסיקו לעבוד. תפסיקו לעבוד. טוב, די. אני מבקש... תוציאו אותו. לא, אני לא יוצא. אני היום מחבל לכם פה את השלטר. אני אשרוף אתכם בתעשייה. אני אשרוף אותך בתעשייה. אני אשרוף את כל התעשייה. אני אשרוף. תצא החוצה. החוצה. חנקו. איזה איפה?